גם שהשיעור בעזרת השם יהיה לרפואת חיה יפה בת חנה, שהקדוש ברוך הוא ישלח לה רפואה שלמה, שברוך העולם יעשה איתה ניסים ונפלאות בעזרת השם. זכות הערב הזה. איך? אמרם בן רחמה, שבעזרת השם ברוך העולם ישלח לו רפואה שלמה, לו ולכל חולי עמו ישראל יהי רצון. טוב רבותיי, ברוך השם, שנה שעברה בימים ההם, בזמן הזה, בדיוק היינו פה בקריית גת, עשינו הרצאה בנושא של לקרב את הרחוקים ולרחק את הקרובים של אליהו הנביא, זכור לטוב. והיום בעזרת השם נדבר על דבר מאוד חשוב, שאנחנו בעצם עומדים כולנו לקראת יום הדין הגדול והנורא, יום ראש השנה, בו הגמרא אומרת מי לחיים, מי למוות, מי לאושר, מי לעוני, ובריאות בו ייפקדו. כמו שאומר הרמב״ם בהלכות תשובה, של איזה מדינה תחרב, איזה מדינה תשרוד, למי דעש יערוב את הראש, למי ישיר, באיזה שריפה הוא יישרף, השם ישמור ויציל. כנראה הם ראו הרבה סרטים, הם עושים שם חמש כוכבים, הם עושים שם לכל ה... השתבח שם הולד. אני חושב שזה החזון של הנביא, שהקדוש ברוך הוא השתבח שמו עושה, כי ימי צאתך מארץ מצרים הרינו נפלאות, למכה מצרים בבחוריהם כי לעולם. אז לא השתבח שמו, הם שם התופכים, ההוא באו זה בזה, ואנחנו השתבח שמו, הקדוש ברוך הוא שומר עלינו פה בארץ הקודש. הם שם עושים לנו את העבודה, רבים, זה עם החיזבאללה, זה עם החמה, זה עם הזה. הם אחד עם השני, השתבח שמו. הקדוש ברוך הוא שומר אותנו. אבל מתי זה נגזר, רבותיי, כל הדברים האלו? ראש השנה. כמה ראש השנה, רבותיי, זה יום חשוב ועצום, גם בפרטיות לכל בן אדם לעצמו, וגם בכלליות לכל העולם, וגם לנו, לעם ישראל, שאנחנו הבנים של הקדוש ברוך הוא. כמה זה חשוב רבותיי שאדם יגיע לראש השנה עם התעוררות, התעוררות הלב. מה השיר הראשון שאנחנו מפייטים בסליחות? נו? בן אדם, נו? מה לך נרדם קום קרה? למה אנחנו שרים את השיר הזה? כתוב במדרש רבה על הפסוק ויפל אלוקים תרדמה על האדם. אומר המדרש רבה, שלושה סוגים של תרדמות יש בעולם הזה. תרדמה של שינה, מה זה תרדמה של שינה? אדם, יום שבת, אכל שון, בן פורת יוסף, חסיד, חמיר. כן, חייב מיטה. ההוא ישן, מה זה, ברוך השם, כמה שעות טובות. מחמיר על פי הקבלה. תרדמה של נבואה. תרדמה של נבואה שהנביא יושן ומתגלה אליה בנבואה בחלום מדבר בו, הקדוש ברוך הוא מדבר איתו בחלום. ועוד תרדמה אחת, אומר המדרש, תרדמה של שטות. מה זה תרדמה של שטות? הגמרא אומרת, אין אדם עובר עבירה, אלא אם כן נכנסה ברוח של שטות. מה זה שטות? הרמב״ם כותב, בהקדמה לפירוש של משניות, אומר הרמב״ם, אין לך שטות ושיגעון גדול, כמו העולם הזה. אומר הרמב״ם בשם אחד החכמים, העולם הזה נקרא, אומר הרמב״ם, עולם המשתגע. מה זה עולם המשתגע? אומר בעל האוכס כלר רב חצקי לוינשטיין, אף על פי שאנחנו יודעים שהעולם הזה הוא עולם שקרי ועולם זמני, בכל מקום אומר בעל האוכס כל, האדם טועה לחשוב שהעולם הזה הוא אמיתי, כמו שאומר הזוהר הקדוש, אדם אז ילבי אלמה וחשיב דילאו לדרי דרין. אדם חי בעולם הזה מתוך מחשבה, שמה? שהוא חי פה לכמה דורות. איי, אבל סוף האדם למות, סוף הבמה לשחיטה. 120 שנה אם היום בן אדם זוכה, זה מעל הטבע. זה נס שאדם זוכה להגיע לגיל כזה. אז איך יכול להיות שבן אדם רבותיי יודע את האמת? מרגיש את האמת, יודע שסוף האדם למות. מגיע, מרגיע, מרגיש שיש יום הדין, ראש השנה. ואף על פי כן המעשים שלו, הם לא בעצם תואמים לאמונה שהוא מאמין בתורה, לידיעה שהוא יודע. זה מה שאומר המדרש, תרדמה של שטות.
מה זה תרדמה של שטות? אומר בעל האוכס, כן, האדם נמצא בכישוף. יש אנשים שמדברים איתי לפעמים בטלפונים. אמר לי, הרב, תן לנו איזה ברכה. הרב שקרר, ודעת השם, מה שאתה צריך. הרב, מה אתה אומר על השם שלי? אמרתי לו, מה עם השם שלך? יש לך שם יפה, מה אתה רוצה? לא, מה אתה רואה בשמיים? הוא אומר לי, בעולמות העליונים. מה אתה רואה בשם שלי? אני ככה וככה, אמא שלי ככה. אמרתי לו, תשמע כבודו, נגיד לך משהו, צדנו בארגול, אנחנו תמיד מסבירים בהרצאות. קודם כל, תנחת מהשמיים לקרקע. אחרי שאתה נוחת על הקרקע, נדבר איתך למעלה. הם אנשים, התמימות שלהם, חפשים לדעת מה קורה עם החיים שלהם. למה? בן אדם לא מבין. קשה לו בזיווג, קשה לו בשלום בית, קשה לו בפרנסה. אנחנו רבותיי אומרים, צריך לבדוק מה גורם לאדם את הדברים האלו שקשה לו. לפני שנגיע לעולמות העליונים, בוא נרד לקרקע. הנה סולם מוצב ארצה, וראשו מגיע השמיימה. אנחנו צריכים להיות קודם כל בקרקע. ואיך האדם, רבותיי, זוכה להתעורר ולהיות את המציאות, לחיות את המציאות בחודש אלול. חודש אלול זה חודש וזמן שהקדוש ברוך הוא השתבח שמו לעד, הוא אומר לנו לעם ישראל, דרשו השם במצאו, כראו באותו קרוב. זה זמן שהקדוש ברוך הוא מוריד השכינה מלמעלה. מי שמחפש את האמת, מי שמחפש לחזור בתשובה באמת, להתקרב לקדוש ברוך הוא, לאבא שבשמיים. זה רבותיי הזמן באלול. לפני ראש השנה, כמה זמן נשאר? שבוע וחצי, יום הדין. שאדם חי את העולם הזה, שאדם חי את הקדוש ברוך הוא בעולם הזה, זוכה לשתי עולמות, זה הדבר הכי גדול. אבל מה הדבר הראשון שצריך לעשות? בן אדם, הליכה נרדם, קום קרע בתחנונים. אדם רבותיי צריך לצאת מהשינה הזאת. מה זה השינה? ויפל השם אלוקים תרדמה על האדם, תרדמה של שטות. איך האדם רבותיי נכנס לתרדמה של שטות? מעבירות, מהחטאים. וזה רבותיי מתפרס בהרבה הרבה דברים הנושא הזה. אנחנו רצינו אבל לדבר היום על הרצאה בנושא שנקראת שכר ועונש לקראת יום הדין. שבעזרת השם אנחנו נתמקד אחרי זה על שכר ועונש של נקודה אחת בדבר הזה. אנחנו יודעים שהרמב״ם כותב שיש לנו 13 עיקרים שכל האמונה של עם ישראל מושתתת עליהם. אחד מהעיקרים אומר הרמב״ם בעיקר י' א', אני מאמין באמונה שלמה שהבורא יתברך שמו משלם שכר טוב לשומרי מצוותיו ומעניש למי שמה? נו? מי שעובר על מצוותיו. כלומר, מה הפירוש של הדבר? אחד מהדברים שצריך לדעת שיהיה באמונה שלנו ב-13 העיקרים, שאדם מאמין שהקדוש ברוך הוא משלם שכר טוב לשומרי מצוותיו, אתה עושה רצון השם, אתה הולך בדרך השם, שתבח שמו הקדוש ברוך הוא ישלם לך שכרך, חס ושלום, בן אדם עובר על עבירות, מקבל את עונשו. השכר והעונש הזה מתחלק לשתי מקומות, בעולם הזה ועולם הבא. כמו שאנחנו אומרים בתפילה, אלו דברים שאדם עושה אותם, אוכל מפירותיהם בעולם הזה, והקרן קיימת לו לעולם הבא. כיבוד אב ואם, גמילות חסדים, ביקור חולים, הכנסת אורחים, השכמת בית הכנסת, הבאת שם בן אדם לחברו, בן איש לאשתו, ותלמוד תורה, מה שאנחנו עושים פה, השתבח שמו כנגד כולם. זה רבותיי, השכר, או בעולם הזה, או בעולם הבא. אבל אנחנו בעצם צריכים להתמקד בנקודה אחת. אחד מהדברים שמובא בפרשת השבוע שתבוא, פרשת, איזה פרשה אנחנו? נו? מה עושים בפרשה הזאת, אתם יודעים? מה קורה בפרשה הזאת? מה כתוב בפרשת כי תבוא, רבותיי? נו, תתעוררו. בן אדם, מה לך נרדם? קומו, תתעוררו. מה יש בפרשה הזאת? ברכות? או? אני זוכר שהייתי גר בחול, והיינו מגיעים לפרשה הזאת. אתה רואה את האנשים? זריז, תקרא מהר. תקרא מהר, אביבי, למה זה? אנחנו פה ערור בעיר, ערור בשדה, זה... בקדחת, בשידפון, תעביר איזה זריז, זה חלק כזה, יש חלק, יוצאים להפסקה, לא יכולים לשמוע את זה,
זה מפחיד, פחד פחדים. מה זה, 98 קללות בר מינן. בן אדם רק שומע את זה בתורה? מה זה, מפר יוצא החוצה. יש כאלו קוראים את זה בשקט, בעיר אחת שמעתי בשבת אחת ש... אתה יודע, וזה, זה. מי שעולה לפרשה הזאת, זה כמו קורבן לעזאזל. השם ירחם. לוקחים איזה אחד. זה, לא צריך למכור את הפרשה הזאת. למה מי קנה את זה? השם ישמור בו בינן. אני אומר לכם, האריז על הקדוש היה עולה לפרשה הזאת. עולה בכוונה. כי מה זה משנה? בן אדם עכשיו יקרא את זה בשקט, יקרא את זה בקול רם. זה כמו בן אדם שיש עליו איזה פנס, שהוא עכשיו באיזה גדוד של דובדבן, קצפת, משהו רציני של ההוגות שם, של האחל, נו, גולני או משהו, והוא עכשיו מסתדר בשטח, והוא רוצה שלא יתפסו אותו כדי, איך אומרים, להפתיע את האויב. והבן אדם יש לו איזה פנס, פנס לילי כדי לראות. והבן אדם הזה, מה הוא עושה? שכח לחבות את הפנס בראש שלו. איזה חכם אתה, איזה מצחיק אתה. עכשיו האויב רואה לך את הפנס, מסתכל, מה זה יעזור עכשיו שאתה שם עליך צדפות ועלים וננה וכוסברה, לא יודע מה תשים על הראש שלך. הוא רואה אותך, יש עליך את הפנס, דולק. מה זה עכשיו יעזור? בן אדם יקרא את זה בשקט, יקרא את זה מהר, הילוך שישי, הילוך שביעי, הילוך שמיני. זה בולט עליך. העבירות בולטות עליך, מה זה משנה? זה לא יעזור לך אם תקרא את זה מהר או לאז, זה שטויות. זה דברים בטלי. אבל התורה אומרת שכר ועונה שלו, התורה אומרת, והיה, אם לא תשמע בכל אדוני אלוהיך לשמור לעשות כל מצוותיו וחוקותיו, אשר אנוכי מצווה לך היום, ובאו עליך כל הקללות האלה, והשיגוך. מה זה והשיגוך? אנו אתה בורח, בורח, פתאום אתה רואה איזה אחד חכך שם. וואי, וואי, השוטר הזה, יאללה. אני זוכר שנסעתי פעם אחת לרבי שמעון בר יוחאי. אתם יודעים שיורדים מצפת, נכון? מרבי יהודה בר אילאי. יש את הסיום הזה לפני הצומת, נכון? שמאלה? אז מה יש שם? בדרך כלל מי זוכר? איזה תמרור יש שם? נו? זכות קדימה? משולש, נכון? מישהו חולק כזה? מישהו אומר אחרת? מי היה פעם אחרונה אצל רבי שמעון? מי? מה יש ברמזור הזה? הצור עכשיו, נכון? אבל פעם זה לא היה הצור, זה היה משולש. אז אני יצאתי משם, אני זוכר פעם אחת. פניתי שמאלה, פתאום אני רואה שוטר, הוא אומר לי, הצור. אמרתי לו, שלום עליכם, שבת שלום שיהיה, עוד מעט שבת נכנס. אומר לי, כבודו לא רואה, נו, תמרור הצור? אמרתי לו, כבודו, אני 7 שנים נוסע בו כמעט כל חודש. אני רואה משולש, פתאום אתה אומר, הוא נהיה עצור? כן, אבל שבוע שעבר החליפו אותו, עשו אותו ממשולש לעצור. אני מסתכל, הוא אומר, וואלה, באמת, השתבח שמו, לא ראיתי. הוא אומר, תשמע, אני צריך לתת לך דוח. אמרתי לו, תשמע, אני לא ידעתי. הוא אומר, תשמע, אי ידיעת החוק לא פותרת מהעונש. שהוא אמר לי את זה. אני אמרתי, אני חייב להביא לו עכשיו איזה אחת על הברית. הוא חבל, חייב לקבל איזה אחת. משהו חיזוק לפני יום שבת. אמרתי לו, טוב, טוב, תרשום. אז אני באתי אליו ככה, אתה יודע, כמו חבר. תגיד לי, מה שלומך? איך אתה מתחזק? זה, ארוך השם, אשתי, דתיה, וזה. אמרתי לו, מה עם שמירת הברית שלך? אתה עושה קצת זרע לבטלה, חותר, הוא מסתכל עליהם, איפה נחתי עליו. אמר לי, מה זאת אומרת? אמרתי לו, אתה יודע, זה יותר גורם מרוצח, זה מי שעושה את העבירה. תשמע, תעזוב אותי, אני אשתי מתחזקת, אני לא עזוב. אמרתי, תשמע, זה בעיה מה שאתה עשית. אתה יודע, כל פעם שאתה חוטא, וואה, עליך ביום המוות שלך. לא, תשמע, תעזוב אותי, יד. אמרתי לו, תשמע, יד, יד לא פותרת מהחוק. אבל אדם רצה לעשות דוח, אתה יודע מה קרה למכשיר של הניידת? התחילה להוציא דפים, התחילה להוציא 20, 30, 40 דפים. אומרת, שמע, תשמע, השוטר השני ברח, בקיצור, הוא פחד, שמע שמירת הברית, ברח הצד השני, התחיל לעצור מכוניות אחרות. אבל ידיעת החוק לא פותרת מהעונש. היי, רבותיי, להשיגוך, זה לא יעזור. זה, רבותיי, דבר שבעצם אם האדם עובר על מצוות האלוקים, זה משיג אותו. ולמה אנחנו מדברים על זה? זה חשוב מאוד לדעת. כי לפעמים אנשים לא מבינים, יש דברים שמונים מן האדם את השפע, את הפרנסה, את ההצלחה, את הזיווג, את השלום בית.
את הקשר בינו לבין הקדוש ברוך הוא, את הרוחניות, את השלום בין הנפש, הרוח, הנשמה לגוף. כשאדם אין לו שלום בין הגוף לנשמה, האדם עצוב תמיד, ממורמר. מבחינת אוי לי מיצרי, אוי לי מיוצרי. האדם תמיד מלא חרטה ועצבות. למה אדם בעצבות? כי אדם לא שולט על היצר הרע שלו. וכשאדם עובר ניסיונות, כשאדם עובר קשיים, יש לו ראש לככה ולככה ולעשות את רצון השם יתברך במלואו, קשה לו. אדם בלי אישה, תחשבו מה זה, לא עליכם. בר מינן, אדם לא נשוי. לפני שבוע אמר לנו מישהו שאחרי 20 שנה הוא מוצא את הזיווג שלו. איזה תיקון זה, השם ישמור בר מינן. מגיל 40 ומשהו רק מתחתן. הוא קיבל שמירת הברית באיזה אחד מההרצאות, יום ראשון התחתן, ברוך השם, בן 42. אומר שאני בירכתי אותו, אומר לי, הרב, אמרת שאם אני אתחתן, להזמין אותך לחתונה, אז הוא התקשר לי, הוא יודע שהוא מתחתן, שתפח שמו. אבל איזה תיקון זה, אדם לא נשוי, בר מינן, תחשבו מה זה. שרוי בלי אישה, בלי ברכה, בלי שמחה, בלי חומה, בלי מגן. כמה בדור שלנו, השם ישמו בדור המבולבל הזה, אנשים לא מוצאים את הזיווג שלהם. אתם יודעים כמה? אלפים ורבבות. הם יודעים למה? לא. כמה אנשים יש להם קשיים בפרנסה? קושי גדול שאין כדוגמתו. עד שמשיגים את הפת לחם שלהם לפרנס את המשפחה בכבוד, הנשמה פורחת להם. ואנשים לא מבינים שיש משהו שגורם להם, שיהיה להם קושי בפרנסה. בכל דבר ובכל עניין, רבותיי, בדור שלנו אנשים עוברים ניסיונות קשים ביותר. עד כדי כך שאומר רבי שמעון בר יוחאי בזוהר הקדוש, שהדור שלנו נקרא דור תהום רבה. למה אומר רבי שמעון? תהום זה אותיות המוות. ההרגשות שלנו בדור שלנו, הנפילות או העליות של האדם ברוחניות או בגשמיות, הן קיצוניות ביותר. היום שאדם נופל, הוא לא נופל ככה. נפילה קטנה וחוזר. היום שאדם נופל, רבותיי, הוא נופל ויורד לשאול תחתיות. כשאדם עולה, הוא עולה. הוא עולה וכל העולם מתעלה עמו. אבל רבותיי, בפרשת השבוע פה, מה שאנחנו מדברים, תדעו לכם, פה כתוב התשובה לכל ההצלחות, לכל הישועות, לכל הברכות, לכל מה שאדם רק חולם להשיג שיהיה לו, ושהוא יזכה לזה ביום ראש השנה, שזה יום הדין, ששם נגזר על האדם מה יהיה לו. יקבל שכרו, או יחרידנו עונשו, כמו שאמר רבנו נא בשער התשובה. בפרשת כי תבוא, רבותיי, תמון התשובה. תשמעו טוב מה אנחנו עומדים, בעת השם עומדים להגיד, בשם רבנו אריה הקדוש. אומר רבנו אריה הקדוש בשער הליקוטים, תדע, בפרשת ניצבים כותב בשער הליקוטים, בזה הלשון, תשמעו טוב. תדע לך, בתורה הקדושה, בפרשת כי תבוא, יש לנו כמה כללות, 98 כללות, נכון? צדיק חט, כן? צדיק חט כללות. בוא נקרא קצת, אל תבררו, כן? שערו פה. נקרא בשקט? כל רם. ארור בעיר, ארור בשדה, תנחה, משרתך, יאנו הביזנסים, על הפנים. פרי בטניך, פרי אדמתך, שגרה על הפיך ושתרות זניך, ארור. בבואיך, ארור, בצאתך, ישלח בך את המהרה, בלבול, מגרת, הפסד בכל משלח ידיך, אומר רשי. עד יש עמתך, ועד עובדך, תבינו, זה רק 6-7. יש עוד 92. איזה מפחיד, זה בר מינן. מי רוצה להיות ככה, ארור, כללו, זה, מה קרה? הלו, הלו, תעצור, מה? מי רוצה את כל הדברים האלו? אומר רבנו הארי, ידע לך שכל העונש הזה שכתוב פה בפרשת כי תבוא זה בשביל אבון אחד. תשמעו טוב. מה שאני הולך להגיד לכם רבותיי, זה רוח אפנו משיח השם. רבנו יצחק לורי אשכנזי אמר את זה לרבי חיים ויטל המערכו, ואנחנו פה קוראים לכם מהלשון שלו. תשמעו טוב. אומר רבנו הארי, כשהאיש ואישה מקיימים מצוות פרי ורבייה, אם הזרע יורק כמו חץ, אומרת הגמרא בנידה, האישה מתעברת ונכנסת להיריון. במידה והאישה לא מתעברת, למה זה? בגלל שהזרע לא יורק כמו חץ. בשביל שיהיה כוח באדם להוליד ילדים, צריך שהזרע שלו יראה כמו חץ. כל זה
כשאדם עושה בחינת יעקב עם רחל, כשאדם עושה את זה במצווה. אם האדם עושה את זה במצווה ולא בעבירה, שכבה של חלקו. מה קורה רבותיי שבן אדם נכשל בעבירה? חס ושלום נכשל באיסור זרע לבטלה. אז הוא יורה את הזרע כמו חץ, ואיפה החץ הזה הולך? אומר רבנו ארי, דע לך שאותו חץ זה כל ה-98 קללות שכתוב בפרשת כי תבוא, חוזרים אליו כמו בומרנג. וזה מה שכתוב בתהילים, חץ פתאום היו מכותם. מה זה חץ? חץ בגימטריה כמה זה? 98. 98 קללות שכתובות בפרשת כי תבוא, אומר רבנו ארי, הכל בגלל פגם הברית שאדם פוגם בברית לבטלה. אתם קולטים? כמה הדור שלנו מסכן רבותיי. כמה הדור שלנו רחמי שמיים צריך עליו. כמה? עשינו עכשיו רעיון עם, נו איך זה נקרא? ערוץ 10, חדשות 10. איפה הוא עשה לנו רעיון? בבית העלמין. הוא חשב, אני אגיד לו שם דברי תורה, זה סיפורים על הבעל שם טוב. הוא אומר, חביבי, זה שמירת הברית פה, זה יריות. אין משחקים בו, שמירת הברית. איפה? על המצבות הוא עשה רעיון. אני מסתכל, אני רואה אותו ככה, וואי וואי, זה שמירת הברית. כל מה שאדם חטא בזרע לבטלה, השם ירחם ביום המוות. מחכים לו כל הילדים שהוא פגם בברית להתנקם בו ביום המוות. לכן כתוב בהלכה שהילדים לא מלווים את האבא בשעת ההלוויה. למה? אם אדם לא עשה תשובה ולא תקן את הברית, כל מה שהוא חטא בזה, בר מינן, חמאס, חכה לו חמאס. אומרים לו, אבא, אבא, אומרים לו, איזה אבא, מה אני אבא של אחים? זה אבא של 1,000 ילדים, 5,000 ילדים, מה אני? תקופת, נו, נוח והמבול, מי זה אבא של אחים? בוא, בוא, חביבי, בוא, אנחנו פה מחכים לך 60-70 שנה, השם ירחם. אומר לי, בחיים לא שמעתי דבר כזה. ואז רבותיי, מה קורה? בהבנות הרבים. אנשים לא יודעים ולא מבינים שכל הברכות, ברוך אתה בבואך, ברוך אתה בצאתך, תלויים בדבר אחד, רבותיי. בשמירת יסוד היהדות של עם ישראל. אנשים אומרים לי, הרב, 14 שנה אני הולך שומע הרצאות, סמינרים, מהבוקר עד הערב, סוף שבוע, תחילת שבוע, אמצע שבוע, חגים, לא יודע מה. 14 שנה. אני כל יום נוסע בכביש הערבה, הלוך, חזור. 6, 7, 8 שעות ביום. אני שומע את ההרצאות, הדיסקים, שהרב מדבר כל היום על הנושא הזה, שם זה 32 הרצאות. אומר, אני 7 חודש אומר על ברית הקודש, מהדיסקים האלו. אומר, תגיד, איזה הרצאות הלכת? מה עשית 14 שנה בסמינר? מרן כותב, שולחן ערוך, אבן העזר. מה אומר מרן? אין לך עבירה קשה בכל התורה כולה, כמו המוציא שכבת זרע לבטלה, שעליו נאמר, ידיכם דמים מלאו, וכאילו הרג את הנפש. פירוש? בפשטות? אומר רבי שמעון בר יוחאי, יותר גרוע מרוצח מי שעושה זרע לבטלה. זה קפונה, מה זה? יותר גרוע מרוצח זה. מה יעשו בני דורנו אז? רבותיי, אוי לרשע רע, כי גמול ידיו יעשה לו. מתי אנחנו אומרים את זה? ומתי עוד? יום כיפור. אין בן אדם יהודי שמגיע בבידוי של יום כיפור שהוא מגיע להשמנו בגן. אין יהודי שמגיע לשיחתנו זרע קודש לבטלה שהוא לא אומר, בוא נה, יש פה משהו נראה לי לא טוב. פה בבידוי הזה אני מרגיש, נראה לי יש פה איזה בעיה איתי עם הדבר הזה. בן אדם יודע שזה אסור, אבל הוא לא יודע מה זה באמת. מה העוצמה של זה? מה הכוח של זה? מה ההשלכה של זה? בהכל. אם אדם, רבותיי, רוצה להיכנס לראש השנה, באמת, עם קבלה חזקה ואמיתית, ולחזור בתשובה שלמה, הדבר הראשון שהוא צריך לעשות זה שמירת ברית הקודש. כי כל הברכות שיכולים להיות בעולם, באות אך ורק בזכות שמירת ברית הקודש. אדם בא בתפילה, ויברך דוד, מה הוא עושה? ואתה מושל בכל, מה הוא עושה שהמן נותן? צדקה,
למה נותן צדקה? כי רבנו הארי הקדוש אומר שצריך לתת צדקה, אבל למה אתה נותן צדקה? מה הסיבה? אומר הארי הקדוש, בכל לפי הקבלה זה מידת היסוד. ואנחנו יודעים שיש 10 ספירות מלמעלה עד למטה בעולם הזה. כל ספירה וספירה היא מורידת השפע מלמעלה. היסוד, אומר רבנו הארי, משפיע על המלכות, והמלכות משפיע את הפרנסה בעולם הזה. אנחנו עושים זורע צדקות, מצמיח שעות. אנחנו רוצים שלנו ישועה, ברכה, הצלחה. כל אחד מה שהוא צריך. אז הוא נותן את הצדקה בכל. הוא משפיע ביסוד. כשאתה משפיע ביסוד, אתה מתברך בהכל. אבל רבותיי, שאדם חס ושלום, היסוד שלו מקולקל, אז כל החיים שלו נראים חס ושלום כמו הפגם הברית שלו. בכל דבר, בכל עניין. התפילה, אדם אין לו חשק להתפלל. התורה, אדם לומד, אבל כמו חמור שסוחב איזה מסע. הרוחניות, אדם יודע, לב יודע, מרת נפשו, שיש פה משהו שהוא צריך לתקן אותו. וכל זמן שאדם לא מתקן אותו, אז הוא נמצא בין העולמות העליונים לעולמות התחתונים. כשאדם, רבותיי, מתחיל לשמור על ברית הקודש, כל החיים שלו משתנים. ולכן אנחנו רואים, בעוונות הרבים, יש הרבה ניסיונות בדור שלנו. היום בן אדם, רבותיי, אם הוא יוצא מהבית, לעבודה, לעירייה, כל אחד מה שהוא עובד, מה שהוא עוסק, אם הוא חוזר הבית, בלי לפגום בעיניים, כמו שאנחנו אומרים, כל בוקר וכל ערב, לא תטור אחרי לבבכם ואחרי, ואחרי, לכם, איזה איסור זה? דאורייתא. לאו דאורייתא, כמו לא תרצח, לא תגנב, לא תנף, כל זה, לא תטור אחרי לבבכם, האדם יכול לצאת מהבית, לחזור הבית, כמה לאו אם הוא יכול לעבור ביום? נו? מה זה המון? יכול להגיע לאיזה 4,000, 3,000, אם יש לו בבית, hot, yes, no, זה, וואו, זה בכלל, hot, יא ביבי, yes, yes. בן אדם יכול, רבותיי, ביום אחד להגיע ל, איך אומרים? סי הגינס, 10,000 ראיות. שם ירחם. בן אדם, רבותיי, שיוצא היום, שומר על עיניו, חוזר הבית ושומר על עצמו, אומר האדמו"ר מקרלין, הוא צריך להיכנס לבית הכנסת, לפתוח את ההיכל הקודש ולהתחיל להשיר הרוממך השם כי דיליטני השתבח שמונת. מי שהיום בימינו זוכה לשמור על הקדושה, על העיניים, תדעו לכם, זה בשמיים צדיק יסוד עולם. איזה צדיק, אני כל היום עובד, כל היום זה. תשמעו רבותיי, אני לא מספר לכם פה סיפורים ולא חיזוקים. מה שאני אומר לכם, זה הצדיקים הקדושים שלנו אמרו, וזה מה שבשמיים מחשיבים את הבן אדם. ניקח דוגמה, הגמרא אומרת במסכת פסקים, גמרא, כן, שטייגן, כמו שאנחנו עושים, אומרת הגמרא, כן, הנה הגמרא, מה אומרת הגמרא? אמר רבי יוחנן, שלושה אנשים הקדוש ברוך הוא מכריז עליהם בכל יום. מי זה הבן אדם הראשון? נו, למה רווק? מה, חסר לנו מצוות, תורה, מעשים דברים, יש לנו מיליון מצוות לעשות. צעק הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, השתבח שם עולד. מי הבן אדם הראשון שהקדוש ברוך הוא מתפאר בו? רווק! שדר בקרח ולא חוטא? זה אומר רבי אהרון רטה, הבן אדם הכי חשוב בשמיים. אין יותר חשוב ממנו בשמיים. אני אומר לכם, רבותיי, היום, אם יש הגאור, תוספות זה, צריך להוסיף שמה. נשוי? 2015? גם הוא, בכלל הוא. גם הוא כלול. היום בן אדם נשוי? יש לו מיליון ניסיונות. זה לא כמו שהיה פעם. עגלות, סוסים, ואין עגלות, סוסים, איזה עגלות. היום סמי, לילי, בר מינן. עוטפים אחריך, כמו שאומר אדמו"ר מרוז'ין, כשיהודי ירצה לפני ביאת המשיח לעשות מצווה, היצר הרע ירדוף אחריו עם עגלה וארבע סוסים. רבנו, זה היה לפני 100 שנה. היום היצר הרע ירדוף אחריו עם פורשה, איזה ארבע סוסים. איזה ארבע סוסים. השם ירחם, איזה ארבע סוסים היום. היום זה 100 מגה בייט. עוד מעט יש קבלים מתחת למים. אין, איזה 100, איזה ארבע סוסים. כל היום היצר הרע רודף אחרי אנשים, רודף אחרי מהבוקר עד הערב.
תארו לכם רבותיי מה זה יהודי שומר על עצמו כל יום את העיניים שלו לא לפגום בברית ובעיניים. איזה חשוב הבן אדם הזה בשמיים. אומר רבי אהרון רטה בשם רבי גלנטי, היה קדוש עליון בתקופת רבינו הרי הקדוש. הוא אומר, תדע לך, יהודי ששומר על עצמו בברית הקודש, אף על פי שהוא נכשל בעבירות פה ושם, בשמיים לא נגרע ממנו שם של צדיק. רבותיי, זה לא חיזוק. מי ששומר על עצמו, בשמיים הוא נקרא צדיק. וזה רבותיי הדבר הכי חזק, חשוב ביותר שיכול להיות בדור שלנו. מי שנכנס לראש השנה עם התחזקות, שבוע וחצי, שומר על העיניים, שומר על המחשבה, שובר את התאוות, שובר את היצרים. איך האדם יכול לשבור את התאוות והיצרים? המציאות היום ברחוב שהכל פרוץ, הכל סיטרה אחרה. בתמונות, באינטרנט, בפלאפונים, בעבודה, האישה יכולה לבוא להתחיל עם בן אדם, להחתיא אותו לעשות איסור רשת איש, איסור זה. פר מינן, אדם שנחשב באיסור רשת איש, אומר רבנו ארי, חוזר במתחינה של ריחיים. לא של הקפה. יודעים מה זה מתחינה? איך פעם היו תוכנים את החיטות? נו? מי יודע? היו שמים בנהר מות, ויש את האבן הזאת שמתגלגלת, כן? למטה זאת האישה, ולמעלה זה התוכן. לאחר תתכן אשתי, כמו שאומרת הגמרא בסוטה, השם ישמור. היום בימינו? פרמינן. רבותיי, אני מדבר עם אנשים בטלפון. כל יום 20-30 פצועים. יש פצוע קשה, פצוע בינוני, ויש גם אחד שצריך גם בקת חשמל. אני אומר לכם, הצו שלנו בחוץ, השם ירחם, שמור ויציל. הדרך בשביל לבוא, להימלט מאותו תאווה, מאותו יצר הרע, זה אך ורק על ידי מה שרבי שמעון בר יוחאי אומר בזוהר הקדוש. כמו שאומר שלמה המלך, דוד המלך, דע את אלוהי אביך ועבדהו. אתה רוצה לדעת את הקדוש ברוך הוא, לשמור מצוותיו וחוקותיו, אומר הזוהר הקדוש רבי שמעון בר יוחאי, תדע מה השכר של מי ששומר על ברית הקודש, מה השכר שלו, מה העוצמה שלו בעולם הזה וגם בעולם הבא. אתה רוצה להימלט מן היצר הרע, לא ליפול בעבירות, לא ליפול בחטאים, תלמד את העונש, תלמד כמה זה חמור, מה ההפסד, מה הנזק. רבותיי, אדם פוגם בברית מסכן, כל הפרנסה שלו הולכת. אתם יודעים מה זה פאקמן? אתם יודעים מה זה פאקמן? פאק פאק פאק, שהוא אוכל ככה את כל הזה, ככה בן אדם נגזר עליו ראש השנה, צריך לקבל מיליון שקל. פתאום מה הוא רואה? 100,000. וואי וואי, מי אכלת אפס? זה היה גם הברית שלך. לפעמים בן אדם, הנשמה שלו מהשורש, להיות עשיר גדול. והבן אדם מסכן. הוא לא מבין למה בעצם הפרנסה והשירות לא מגיעה אליו. אם אתה היית מתחזק בקדושה, לך תדע, אתה יכול להיות עשיר גדול לעשות קידוש השם, לחיות בכבוד, לשמח את הקדוש ברוך הוא, לשמח את השכינה. בן אדם לא מבין רבותיי שהפגם הברית זה הורס את הדבר הזה. אדם יש לו זיווג טוב, פתאום נקרא את הסוף, השם ירחם, בום, פוצץ הזיווג. מה עכשיו עוד מתפוצץ? עד שבן אדם יצא לפגישה, 2, 3, 4, לקראת הסוף, בום, נשבר כל השידוך. למה? איזה כפרת עוונות, איזה צער זה. כי בן אדם עשה פגם הברית, הוא הוציא את השכינה מירושלים לחוץ לארץ. הוא עשה פירוד. כמו שהוא עשה פירוד בין הקדוש ברוך הוא לשכינה, הוא הוציא אותה מרשות היחיד לרשות הרבים, כך עכשיו גם הוא מרגיש פירוד. השלום בית. פתאום בן אדם מגיע הבית, או, ברבינן, מה זה? אש וקדחה, בלגן שלם, ממה זה? מהפגם הברית. תדעו לכם רבותיי, כל דבר טוב שיכול להגיע לאדם, זה מגיע משמירת הברית. כל דבר קשה שאדם עובר היום בדורנו, הניסיונות, זה הכל בגלל פגם הברית. לכן אני אמרתי לאותו בחור, כבודו, לפני שאתה מגיע לשמות, לעליונים, בוא תראה לתחתונים, מה עם שמירת הברית שלך? כל זמן שאדם רבותיי לא מתקן את הברית, זה בעיה רצינית. כשאדם לא מתקן את הברית, כל הנשמות שהוא חטא בפגם הברית והוציא מהנקבה העליונה מלמעלה, הם מקטרגים עליו ביום הדין. מגיע ראש השנה, בן אדם מגיע, ופתאום רואה, סמי לי רוצה, מלאכי חבלה, כל מה שהוא פגם בברית עומד עליו ביום הדין. אז מה עשית בזה? אתם מבינים? אנחנו בדור שלנו, בעוונות הרבים, יש כאלו ניסיונות.
אדם חייב להשתחרר מהתאווה הזאת, מהיצר הרע הזה. איך אדם יכול להשתחרר מהתאווה הזאת, שזה קשה, ש-90% מהדור שלנו רחמנא ליצלן בתוך התאווה הזאת? תביא לי את הקליפ, אני רוצה תכף שהם יראו. דיבורים וסיפורים אפשר לספר הרבה. אנחנו רוצים, רבותיי, להראות לכם איך ארגון שברוך השם בסייעתא דשמיא 6 שנים עובד. אנשים שהיו בשאול תחתיות, אנשים שלא חלמו בחיים לשמור על ברית הקודש, על ידי ספר, דיסק, על ידי הידיעה שהגיעה אליהם, רבותיי, אנשים חזרו בתשובה שלמה, השתבח שמו לעד. זאת אומרת, כל בן אדם יכול לבוא להשתנות בנושא הזה. זה דבר אחד. יש לנו פה בשבילכם היום בערב, הבאנו פה קרוב ל-100 ספרים, שזה לזיכוי הרבים, קוראים לספר ספר הבחירה. למה קוראים לספר הבחירה ספר הבחירה? כי בעוונות הרבים אנשים טוענים שאין להם בחירה. נכון? ככה אנשים טוענים. איזה אנשים טוענים? כל סוגי האנשים. בכל סוגי החוטאים, בכל סוגי העבירות, אנשים טוענים שבעצם אין להם בחירה. שהם נולדו עם היצר הרע הזה, הם נולדו עם התאווה הזאת, ואין להם בחירה כדי לשמור על עצמם. אז בספר הזה, בעזרת השם, אתם תקראו ותבינו מה בעצם הייתה מטרת הקדוש ברוך הוא שהביא אותנו לדור הזה, שם אותנו בדור הזה, עם כל הניסיונות האלו, ומה הייתה כוונת האלוקים בדבר הזה, ומה אנחנו צריכים לעשות בעצם, למעשה. הרי רבותיי, אנחנו יודעים שבן אדם נולד לדור כזה עם כאלו ניסיונות, זה לא בן אדם שנולד לפני 100 שנה, גם אם היה ניסיון לפני 100 שנה, זה לא כמו היום בימינו. מה קורה עם הזה? יש, טוב, לפני זה הדבר הזה, לפני שנראה לכם, יש מישהו רוצה לשאול שאלה בנושא הזה? חבוד, מי רוצה לשאול שאלה? ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. מישהו רוצה לשאול שאלה בנושא הזה? חבוד. אדם נושא שפוגם הברית, זאת אומרת, כשהוא לא מקיים את המצווה עם אשתו כשהיא תאורה, אז הוא גם יכול לפגום הברית. איך? פשוט מאוד. עושה טלפון לסמי או ללילי, לאחד מהם, מה שהוא רוצה. פשוט מאוד נפל. נפל בעבירות וחטאים. ביסורי משכבי, במשכבי ביעסורים, בפגם הברית לבטלה. כל זה נקרא שהוא חוטא. כשאדם יש לו אישה, אז האישה מצילה אותו מן החטא, וזה הזמן היחיד שמותר לו להיות איתה. מבין? כל זה מבין את התשובה? והיום בימינו, בגלל שניסיונות כל כך קשים ופיתויים כאלו גדולים, שהכל בהישג יד ולא צריך הרבה להתאמץ בשביל לחטוא היום. אמר לי מישהו בפנמה, הרב, יש אפליקציה בבוסטון שחברים שלו גרים שם. מה האפליקציה עושה? בן אדם עכשיו סיים ללמוד. לוחץ באפליקציה, טק, פה יש פה אפליקציות. אתה רואה? אפליקציה. הוא לוחץ, מי פנוי, מי פנויה. כמו במונית, כמו גט טקסי. בשמור, נראה את היצר הרע שם ירחם, בר מינן. זה דברים שלא נשמע כמו אותם העולם, אתה מבין כבודו? אז זה דבר קל היום לחתור בדבר הזה. נו, ביליור, מה אתה אומר אז? כן, עוד שאלה. מי רוצה עוד שאלה? בכבוד, רבותיי, שאלות. מגיע לו כפיים, שאלה חזקה, רבותיי. או, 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 איי, איי, איי. נראה לי, אתם נלחצתם יותר מדי מהשיעור. השתבח שם עולה. מה השם שלך, כבודו? רב חגי הצדיק. באמת זו שאלה טובה. בן אדם היום הולך, מה לעשות? אנחנו במלכות. יש פה מלכות הראשה. אנחנו חיים במקום שהכל בעוונות הרבים פרוץ. בוא נשאל עוד שאלה, ואז במזה תביא את התשובה. כי התשובה לשאלה הזאת, יש פה ספר שלם שמדבר על זה. 700 עמודים. איך? מה? ומו? וכולי. וככה נזכה לפני ראש השנה לזכויות גדולות, ישתבח שמו לעד. מי רוצה? מי הראשון שרוצה לקבל עצמו שמירת הברית 40 יום? אחרי השיעור, בכבוד צדיק, מגיע לו כפיים. או, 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 איי, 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 איי. או, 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 איי. תזיז את זה קצת, שלא ייפול. איפה הכפיים, רבותיי? קבלה שמירת הברית! מה השם שלך, צדיק? איתן גורן.
איתן גורן. נעשה לו ברכה ביד השם שיזכה לזיווג, תגידו אמן חזק. לא 40 יום, 1,000 שנה. 1,000 שנה כבודו, קודם כל בגלגול הזה. אחרי זה גלגול הבא. מי שבאח לעבודנו הקדושים והתורים, אברהם יצחק ויעקב וסייב, דוד שמור לברך את איתן בן דליה, שבעת השם בזכות הערב הזה ברור העולם, מזכה אותו שיקטה בראש השנה לזיווג הגון השנה. תגידו אמן. ייתן לו פרנסה בשפע, ברכה והצלחה וסייעתא דשמיא גדולה. כל אשר יבנה ישכיל, יעשה ויצליח. חן יהי רצון ונאמר אמן. איפה כל הספרים? זה הפעם השנייה, ועכשיו זה גם עוד 1,000 שנה. כך צדיק, כך. שהקדוש ברוך הוא יזכה אותך לזיווג הגון בעזרת השם. הפעם הראשונה? באשקלון, בוודאי. השם ישמח אותך. הלאה, מי הבן אדם השני, רבותיי? חבל על הזמן. אחרי זה קדיש, דיסקים וכל אחד בעזרת השם, יהיה לו כוח לצאת לראש השנה. מי הבן אדם השני עושה מסירות נפש 40 יום? חבוד, מגיע לו כפיים, בוא צדיק. הקדוש ברוך הוא, תזיז את המצלמה, אנחנו אוהבים אותך. רבותיי, אתם רדומים פה בקריית גת. תנו לו כפיים לצדיק, מגיע לו כפיים, מסירות נפש. בוא נה, אתם יודעים מה זה היום לשמור על הברית? מה זה, זה כמו בבא סאלי להיות היום בדור של לשמור על הברית. זה לא קל. מי שברך, תגביה את המיקרופון, מה קרה פה עם סמי? מי שברך לעבודנו הקדושים והתאורים אברהם יצחק ויעקב ויוסף, דוד ושלמה, הוא יברך את הבחור, הרווק. רווק? רווק שומר על הברית, רבותיי, כפיים. הקדוש ברוך הוא מכריז עליו. אנחנו לא נמחא לו כפיים? או, הבחור הצדיק, מה השם? סער בן אילנית. סער בן אילנית שקיבל על עצמו 40 יום מסירות נפש. זכות הקבלה שלו ברור העולם מזכה אותו לתיקון הברית השלם. ימחא לו כל מה שפגם בברית. יזכה אותו לזיווג הגון השנה. כל אשר יפנה, ישכיל, יעשה ויצליח. בזכות הקבלה שלך תיכתב בראש השנה בספרם של צדיקים וחסידים. כי מי ששומר על הברית נקרא צדיק. ומי שהוא צדיק בעזרת השם נאמר בו ולא ראיתי צדיק נעזב. יהיה לו ברכה והצלחה וכן יהי רצון ונאמר אמן. מגיע לו כפיים לשער הצדיק. בכבוד. ליאור הצדיק רגע חכה. תביא לו שתי דיסקים. 1, 2. 32 הרצאות. כי תצא למלחמה נגמר לנו. אנחנו עכשיו עם הבחירה. יש לך ברוך השם. הנה, הוא יביא לך תכף את הדיסקים, תחכה בו דקה, הוא יביא לך. הלאה, רבותיי, מי הבן אדם השלישי? מקבל עצמו 40 יום, מסירות נפש. זה, רבותיי, כל הברכה, הצלחה, ישוע, אם אדם רוצה לזכות, ביום הדין זה א' ב', זה לפני הכל. כך צדיק, הנה. מי שנשוי ורוצה להתחזק, שיתחזק. מי הבן אדם הבא? מקבל שמירת הברית. הלאה, נו, רבותיי, לפני ראש השנה, יום הדין. ברוך השם, כולם פה צדיקים בקריית גת. יש להתחזק בשמירת העיניים, זה גם דבר גדול, אשרה ואשר חלקו. נו, מי עוד רוצה לקבל לעצמו? נו, רבותיי. אשריכם בקריית גת, ברוך השם. זכות כל מי שבעת השם שומר פה ומתחזק פה, שהקדוש ברוך הוא יכתוב בעזרת השם את כולם לספרם של צדיקים וחסידים בעזרת השם. רבותיי, זכות, מי הבן אדם השני הצדיק? כבודו מקבל עצמו? מי מקבל עצמו? שמירת העיניים. בוא צדיק. מגיע לו כפיים, שמירת העיניים בדור שלנו. היי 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 מי שברך לעבודנו הקדושים והתורים אברהם יצחק ויעקב יוסף דוד ושלמה, הוא יברך את האדם היקר והצדיק והחביב שקיבל עצמו שמירת העיניים. מה השם של כבודו? לירז בן רפאל, אתה נשוי? ברוך השם, בזכות הקבלה שלו שמירת העיניים ברור עולם, יזכה אותו שיפתחו לו מלמעלה עין הפקיחה לפרנסה בשפע. יכתוב אותו בראש השנה בעזרת השם בספרם של צדיקים וחסידים, שיזכה בעזרת השם לראות את כל הבנים שלו שיתקיים בהם והיה שמם כשם הגדולים. יהיה לו ברכה והצלחה וסייעתא דשמיא הגדולה. וכן יהי רצון ונאמר אמן. יישר כוח צדיק. מגיע לו כפיים לצדיק. כך, הנה, בכבוד. יש לך שתי אלו? יופי. הלאה, מי הבן אדם הרביעי? מי מקבל עצמו בן אדם רביעי? שמירת העיניים. בוא כבודו, מגיע לו כפיים. שמירת העיניים בדור שלנו זה מעל הטבע.
או, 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 איי, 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 או, או, איי, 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 רבי אהרון רטה אומר, ככה אמר הבן שלו, שמה כבודו, אומר, האדמו"ר משומר אמונים, כשהיום בדורנו, בן אדם הולך ברחוב פרוץ, קטן, ושומר על העיניים, נחשב לו בשמיים כאילו סיים מסכת קטנה. ובן אדם הולך ברחוב פרוץ גדול, ושומר על העיניים שלו, נחשב לו כאילו סיים מסכת גדולה, כמו כתובות, יבמות, הכי קשות בשס. השתבח שמו לעד. איזה זכות זה רבותיי, בן אדם שומר היום על הקדושה, על העיניים, שבכל רגע ורגע האדם נכשל ויכול להיחשל, ועד רבה, הגמרא אומרת, אמר רבי שמעון בן לקיש, טוב מראה עיניים, מהלך נפש, טוב ליצר הרע, שתפגום בעיניים ותסתכל על בחורות ועל נשים, יותר מעבירה עצמה, רחמנא ליצלן, תראו מה זה. אז כשאדם שומר על העיניים, רבותיי, זה לא פחות משמירת הברית, זה היי ואיטליה, זה דבר אחד, עין רואה לב חומד וכו', זה דבר אחד. מי שברך לעבודנו הקדושים והתורים אברהם יצחק ויעקב ויוסף, דוד שמור יברך את האדם היקר, חייף הגן שקיבל על עצמו שמירת העיניים בדעת השם, בזכות זה בורא עולם, כתוב אותו בספרם של צדיקים וחסידים, פרנסה בשפע, כל אשר יפנה יסכיל, יעשה ויצליח, זכות שמירת העיניים בורא עולם, מפקח עליו אין הפקיחה מלמעלה, עליו, על בני ביתו ועל כל משפחתו, ועל כל הקהל הקדוש הזה, וכן יהי רצון ונאמר, מגיע לו כפיים לצדיק רבותיי, כן כבודו. מי שברך לאבותינו הקדושים והטהורים, אברהם, יצחק ויעקב, יוסף, דוד ושלמה, הוא יברך. אמרם, ביטון, בן רחמה, בזכות הקהל הקדוש שהגיע להתחזק בערב הזה, שהקדוש ברוך הוא ישלח לו רפואה שלמה, אין לרפנה לו, אין לרפנה לו, אין לרפנה לו, כן יהי רצון ונאמר אמן. מגיע לו כפיים לחיי צדיק, רבותיי, זה מסירות נפש. הלאה, ראש השנה, זכויות, מי רוצה? מי עוד מקבל עצמו? התחזק, נו? ברוך השם, הרבה צדיקים יש בקריית גת. נו, כבודו מתלבט, ספק ספקה. מי עוד רוצה לקבל עצמו? נו, לפני הקדיש. ברוך השם, כולם, כולם. עמך כולם צדיקים לעולם ירשו הארץ, שם ישראל. רבי חנה בן הקשה אומר, יצא הקדוש ברוך הוא זכות את ישראל, לפי כך בא להם. כן, כבודו. בכבוד, בוא, בכבוד, הנה, תודיע להם, בוא.